איך הורגים שתי ציפורים באבן אחת? אז מסתבר שיש דבר כזה, כי היום אני הולך ללמד אתכם איך לטפל בבעיית ההנחות ואפילו להרוויח מזה. אז טוב, זה כבר ידוע שאנחנו הישראלים ממש אוהבים הנחות ורוצים לקבל משהו בתמורה. לא מה שבכל עסק אפשר לקבל את זה, אבל לצערי הרב רוב העסקים לא יודעים איך להתמודד עם זה, ובסופו של דבר נותנים איזשהו סוג של הנחה. אז היום אני הולך ללמד אתכם איך למעשה להתמודד עם המכה של ההנחות באמצעות טריק ממש ממש פשוט. כל מה שאתם עושים, אתם מבקשים משהו בתמורה. בן אדם אומר, תגיד, יש מצב שאני מקבל פה 5% הנחה, 10% הנחה, תראה מה אתה עושה לי, בוא תוריד לי. אתם כבר מכירים את זה. אז הפטנט הוא ממש ממש פשוט. כל מה שאתם עושים, אתם אומרים, אני בשמחה אתן לך הנחה אם אתה תיתן לי הפניות. אני לא יכול לתת לך הנחה, אבל גם ככה עולה לי ליד 50 שקלים. אז על כל שם שתיתן לי של בן אדם פוטנציאלי שאתה חושב שיכול לרכוש את המוצר שלי, נגיד שאני מאמן כושר, אתה יודע מה, אני לא יכול לתת לך את ה-200 שקלים הנחה, אבל היום אני משלם 50 שקלים על כל הפניה. תן לי 4 הפניות ואנחנו איבן. אם אני מוכר עכשיו איזשהו רעית ובן אדם בא ואומר לי, תשמע, בוא תראה איך אתה מוריד לי 1,000 שקלים, אני באמת שלא יכול להוריד לך 1,000 שקלים, אבל נשמח להחליף איתך את ה-1,000 שקלים. הוא אומר, מה זאת אומרת? אני אומר לו, תראה, נכון להיום עולה לי בערך 200 שקלים בכל פעם שלקוח מגיע אלינו לקנות. אם תיתן לי שמות של דיירים נוספים אצלך בבניין שעכשיו נכנסים לבניין החדש שאתה הולך לגור בו, אני אוריד לך 200 שקלים על כל שם שאתה נותן לי, עד סכום של 2,000 שקלים. אתה רוצה לתת לי שמות של 10 אנשים? כל מה שאנחנו עושים, אנחנו ממירים הנחות תמורת הפניות. תראו עד כמה זה פשוט. זה כל מה שאנחנו צריכים לעשות. קחו בחשבון שזה ההמרה הכי טובה והכי כלכלית שאתם יכולים לעשות, כי זה הפניה הרבה יותר איכותית מלקבל ליד קר. ומעבר לזה, בינינו, כנראה שבסוף הייתם גם נותנים את ההנחה. אז זה ווין ווין. לכו להחליף הנחות בהפניות, תכניסו את זה כדרך של שגרה, תכניסו את זה לסיסטם שלכם. מקווה שאהבתם, ואם יש לכם טיפים שלכם אתם מוזמנים תמיד לשתף. אנחנו נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.